בוקר טוב לכולם, אנחנו מבוא להנדסת חשמל, שיעור מספר 10, החלק הראשון. אז בשיעור הקודם שלנו, בואו נראה, אנחנו היינו, לא פה, אז איפה זה היה, את זה עברנו, דווקא אנחנו נצטרך להגיע לשקף הזה היום, מתישהו, תזכרו שהוא ב-70, בואו ננסה 90 אולי, זה כבר יותר מתקרב. פה רציתי להתחיל, זאת אומרת את השקף הזה ראינו, אני מזכיר בפעם האחרונה אנחנו התעסקנו עם פונקציית הלם שאנחנו רואים אותה פה, הסברנו שאם את הקשר בין פונקציית הלם לפונקציית מדרגה, אמרנו שאם לוקחים פונקציית טראמפ כזאת היא פשוטה שכל אחד יכול בקלות לדמיין אותה, שהמשך הראמפ הוא איזשהו דלטה שחציו מסתרע לפני הזמן 0 וחציו אחרי הזמן 0, אם אנחנו משאיפים את הדלטה הזה לאפס, אנחנו נקבל פונקציית מדרגה. עכשיו, מה יקרה אם נסתכל על נגזרת של שתי הפונקציות האלה? נגזרת של הצד השמאלי, פה אנחנו מבינים שזה יהיה פשוט פולס ריבועי כזה פשוט, שהזמן שלו גם כן יהיה דלטה שחציו במינוס חצי דלטה, וסופו חצי פלוס חצי דלטה הזה, והגובהו יצטרך להיות בדיוק השיפוע, והשיפוע זה 1 לחלק לדלטה, זה השיפוע, ולכן נקבל את המדרגה הזאת. מה יקרה אם נשיף את דלטה לאינסוף? אנחנו נקבל משהו צר מאוד בזמן, אינפיניטסימלי צר בזמן, וגובהו הולך ועולה, כי זה 1 חלקי דלטה, בעצם הולך כביכול לאינסוף. אבל דבר אחד מאוד חשוב שתמיד נשמר, שהאינטגרל מתחת לקובייה הזאת פה הוא כל הזמן 1, כן? כי זה דלטה כפול 1 חלקי דלטה. גם פה בתוך ההלם האינטגרל תחתיו זה 1. אז זאת היא פונקציה, הדלטה עצמה היא פונקציה בעצם לא מעשית, אנחנו לא יכולים להגיע למתח או זרם אינסופיים בזמן 0. בכל זאת אמרנו שלמרות שזה היא לא, היא פונקציה בעיקרה מתמטית כזאת ואנחנו מהנדסים סופר מעשיים עם רגליים מחוברות טוב לרצפה, אנחנו משתמשים בפונקציה הזאת כל הזמן, כל הזמן אנחנו מבינים את החשיבות הגדולה שלה. אז עוד לא הספקנו ללמד את כל החשיבות שלה, אבל אתם תראו אותה גם בקורס הזה גם בקורסים אחרים, צריך להבין את הפונקציות האלה טוב טוב. אז בעצם נזכור לגבי השני דברים חשובים, אחד שהפונקציה הזאת היא נגזרת של מדרגה, ושתיים שהאינטגרל מתחת לפונקציה הזאת הוא 1, ובעצם אפשר להגיד שהיא בכל מקום אחר חוץ מ-0 שווה ל-0, וב-0 ממש היא קופצת לערך לא מוגדר. אז אולי סיכום של זה, אמרנו לגבי מדרגה שזה בעצם מתג שעובר מאוף לאון וכאלה, עשינו הרבה בלי לקרוא לזה מדרגה, זאת אומרת שזה מאוד מעשי אצלנו, וראינו איך מערכת מגיבה למדרגה, אחר כך ראינו גם איך היא מגיבה לאלם, והיום אנחנו נראה איך היא מגיבה לעוד דברים, לאקספוננציאלי ולסינוסוידלי ולעוד דברים. תגובת המערכת לאות מסוג הלם, מסמנים אותה ב-H, והיא כמו שאמרנו היא מאוד מאוד חשובה, והיא גם נקראת, התגובה של מערכת לאות הזה נקראת גם התגובה להלם, שזה בעצם הנגזרת של תגובה למדרגה, ואת זה כבר עשינו. אז בינתיים עלינו ל-45 צופים, שזה יפה, אבל עוד לא 60. את המעגל הזה פתרנו בדרך אחת, היום נפתור בדרך נוספת. לקחנו את המעגל הזה ואמרנו עכשיו אות המבוא, שעד עכשיו היה בעצם מדרגה או כל מיני דברים שהתעסקנו איתם, עכשיו אנחנו רוצים להכניס פה הלם. איך נפתור את זה? אז אמרנו השיטה הראשונה שאותה כבר למדנו, את התגובה למדרגה אנחנו יודעים לכתוב, כן? זה בעצם סוג של משוואת הדפקים, רק הפעם אנחנו הוספנו את מה שהשמטנו עד עכשיו, את ההכפלה ב-U של T. אז למה השמטנו את זה? בעצם אנחנו אמרנו שזה מזמן 0 ואילך. אז אם אתה אומר שזה מזמן 0 ואילך, זה בעצם אומר שאתה מכפיל את זה ב-U של T. הרי אף אחד לא התכוון שניקח את הפונקציה הזאת לזמן T שלילי, כן? ואז היא תתחיל להתבדר לנו. אז בעצם התכוונו לזה, ואמרנו את זה בדרכים שונות, כמו למשל שכתבנו T גדול מ-0, אבל הכתיבה המתמטית המדוקדקת היא הכפלה במדרגה. אז אם אנחנו רוצים לדעת מה תהיה התגובה להלם, אנחנו צריכים לגזור את התגובה למדרגה. עד כאן כולם איתי? זה סתם כדי לשמוע שיש סטודנטים ושומעים אותי ורואים אותי וכל בסדר? כן, נכון, משה. יופי, מעולה. אז אם ככה, אנחנו אומרים שהתגובה להלם היא נגזרת של התגובה למדרגה,
אז לקחנו את התגובה להלם, ובעצם אנחנו אומרים, הפונקציה הזאת גוזרים אותה לפי מכפלה של פונקציות. האינסוף נשאר, פעם אחת גוזרים את הסוגריים, מכפלים ב-U של T, פעם אחת משאירים את הסוגריים, מכפלים בנגזרת של U של T, ואז יוצא דלטה של T. הצבנו מה שצריך פה, וקיבלנו את הפונקציה הבאה, שהיא בעצם התגובה להלם. מה יצא לנו כאן? יצא כביכול משהו קצת משונה. יצא לנו מצב שבעצם מרגע אפס ואילך, יש לנו איזה דעיכה כזאת. כן? כאילו שהיה לנו פה איזה תנאי התחלה מסוים, לא כאילו, יש פה איזה תנאי התחלה מסוים, שאפשר לחשב אותו, בתנאי התחלה נציב פה T שווה לאפס, זה תנאי התחלה יוצא 1 חלקי טאו. זה מה שיצא כאן, 1 חלקי טאו, זה תנאי ההתחלה. אז למה? מה קרה פה? אפשר להתייחס להלם הזה, בתור איזה מין, תארו לכם, שוב, נחזור רגע לדוגמת הרכבת, בגלל שיש לנו פה סליל, תארו לכם רכבת, שאנחנו יודעים שכדי שהיא תצבור מהירות, היא צריכה לאט לאט לתת את הדחיפה. מה זה אומר מדרגה? שכאילו, להבדיל ממצב שבאת לרכבת והתחלת לדחוף אותה בצורה רציפה, לא, זאת הרכבת, נתת לה זפתה אחת, בזמן מאוד מאוד קצר, שהוא אינפיניטסימלי קצר, כן? אתה לא יכול להגיד רגע מתקף זמן סופי, לא לא, ממש זמן אפס. בזמן אפס נתת אנרגיה אבל מוגבלת, לא אינסופית. מה זה גורם? שמיד שנגמר הדלטה, הדלטה הזה, אז ההלם, מיד שהוא נגמר, פתאום יש מהירות. מאיפה היא נולדה? מהאנרגיה הסופית, מחבילת אנרגיה סופית, שהוכנסה למערכת בהפרש זמן בלתי אפשרי קטן. תגידו, זה לא מעשי? נכון, זה לא מעשי, אין עלמים. הלם זה לא משהו מעשי. אבל בכל זאת אנחנו מבינים את זה ברמה המתמטית. אז בעצם מה עושה הלם? מכניס חבילת אנרגיה לתוך המערכת בזמן אפס, בזמן אינפיניטסימלי קטן. אז יוצא, ומיד אחר כך הוא מפסיק. אז יוצא שבעצם מה הוא בעצם עושה? הוא כאילו משנה לנו את תנאי ההתחלה. תנאי ההתחלה של הסליל באפס מינוס היה אפס, באפס פלוס הוא כבר לא אפס, הוא במקרה הזה אנחנו רואים, הוא אחד חלקי טאו, זה מה שקרה. אז אפשר להסתכל על זה בצורה הזאת, שבעצם הלם משחק לנו בתנאי ההתחלה, מקפיץ אותם בניגוד במרכאות לחוקי הטבע, בניגוד לזה שאמרנו שסליל חייב להיות רציף, בניגוד לזה שמתח קבל חייב להיות רציף, בהמשך נראה את זה גם. אז זה בעצם מה שהלם עושה. עכשיו אנחנו לומדים פתרון של אותו דבר, ונרצה להגיע לאותה תוצאה שרואים פה, לאותה תוצאה בדיוק, אבל לומדים שיטה נוספת. כבר ראינו את הטריק הזה, למדנו חוגים, למדנו סופרפוזיציה, עכשיו אנחנו לומדים איך פותרים, שוב, דבר שכבר ראינו איך פותרים אותו, הפעם אנחנו רוצים לפתור אותו בשיטה חדש נוספת שנקראת איזון הלמים. אז מה זה השיטה הזאת של איזון הלמים? הנה, ניקח את המעגל הזה שלנו, ובואו נכתוב לגביו את ה-KVL. מה ייתן לנו פה ה-KVL? מישהו רוצה להתחיל להגיד? VR ועוד BL שווה VS. VR ועוד VL שווה ל-VS. אתה פשוט תותח, אתה, כל הכבוד. עכשיו בואו נשים לב, למה שווה VS? בוא נניח שהוא שווה להלם, VS שווה לדלטה של T. VS שווה להלם. מה זה אומר? שמרגע T שווה T גדול מ-0, זה בעצם משוואה הומוגנית. ב-T שווה 0 פלוס, כאילו T גדול מ-0, לא T שווה 0 פלוס, T גדול מ-0 זאת משוואה הומוגנית. ולפני כן לא היו תנאים, התנאים היו 0, אז איך אנחנו פותרים את זה? בוא נכתוב את זה ביתר פירוט. ונסתכל איזה צחוק מה קורה בשיטה הזאת. אז אנחנו יכולים להגיד ככה, I כפול R ועוד L I tag שווה ל-LM, לפונקציות LM. עד פה מסכימים? לא שמעתי, כן, טוב, אני אקח את זה ככה. עוד פעם מהשאלה, לא שמעתי. אם אפשר מהתחלה, למה זה שווה ללמדה, הבאתי אותך. המקור הוא פשוט הלם. המקור עצמו, עכשיו אנחנו מתייחסים למקור שהוא פונקציית הלם. כמו שזה בעצם עוד דרך לפתור מערכת פשוט? כן,
כמו שאמרנו, שיטה נוספת. כשאני אומר שיטה נוספת, זאת אומרת שלמדנו כבר שיטה אחת, שהשיטה הקודמת, אני מזכיר מה הייתה, הכנסנו פונקציית מדרגה וגזרנו אותה. עשינו את זה שיעור שעבר. והשיטה הנוספת, מה יש? איזון עלמים, שיטה חדשה. בטח השאלה הזאת הייתה, כי אולי הוא התפספס, כן, אנחנו 57, אז אולי התפספס המבוא. אוקיי, אז לכל האחרונים אנחנו לומדים שיטה נוספת, איך לפתור מערכת כשיש בה מקור שהוא הלם. אז אם ככה זה שווה להלם. טוב, מה עושים עכשיו? בואו נסתכל רגע. אם יש לנו את פונקציה i ונגזרת הפונקציה, נגזרת של i, מי מהם יהיה בה השתנות יותר גבוהה? איזה פונקציה תהיה? בוא נגיד, אם אחד מהם צריך להיות הלם, מי מהם יהיה ההלם? הגזורה. הגזורה, ברור שזה ההלם, נכון? זה די ברור, רק מסתכלים על זה וישר מבינים. המתמטיקאים יסבירו לכם את זה ביתר סט, אבל אני מסתכל בהסתכלות הנדסית, אם יש לי פה פונקציית הלם, זאת אומרת שזה יהיה הלם. ואם זה הלם, אז מה זה יהיה? אם הנגזרת של הפונקציה היא הלם, אז מה הפונקציה עצמה? מדרגה. מדרגה. נכון, אז בעצם אנחנו מבינים, ברגע שהבנו את זה, הבנו את הבסיס לשיטה שנקראת איזון עלמים. האיזון עלמים, או אפשר להגיד שזה מקרה פרטי של איזון פונקציות בכלל, שגם כן, למדו אתכם את זה במתמטיקה, אנחנו בעצם צריכים להסתכל מי שייך למי. אז אם אנחנו מסתכלים על זה, ואנחנו אומרים, הרי על ההלם, כמו שאמרנו, ההלם עצמו הוא לא הכי מוגדר. איפה הוא מוגדר לנו בצורה מאוד טובה? כשאנחנו עושים עליו אינטגרל. אז בואו נעשה אינטגרל על המשוואה הזאת משני הצדדים. ונכתוב את זה ככה. הנה אינטגרל על L I tag, אני הופך את הסדר בכוונה, ועוד R I שווה, זה אינטגרל על כל זה, חסר לי פה DT, ועוד שווה לאינטגרל על הלם, על הלם של T, DT. אוקיי, עכשיו מה אני יכול להגיד על צד ימין? שאופן קצת מדרגה. זה, אם אני אעשה את האינטגרל, אז הדבר הזה הוא צריך להיות נכון בכל מקום. עכשיו, אנחנו יודעים שאם נעשה את זה ממינוס אינסוף עד אינסוף, בוא נגיד פה, אם אני אעשה את זה ממינוס אינסוף עד אינסוף, זה יהיה גם שווה אותו דבר בדיוק לאינטגרל מ-0 מינוס ל-0 פלוס, וכמה זה על דלטה של T? 1. וכמה זה שווה? אינטגרל על הלם סביב ה-0? 1. יפה. עכשיו אני מסתכל, הוצאתי בקטע הזה? הוצאתי את מה שאני יודע על ההלם. זה דבר מוגדר מאוד בהלם. להבדיל מהמשוואה הקודמת, פה שההלם הוא, כמו שאמרנו, באפס הוא לא מוגדר. פה עכשיו יש לי את זה, הכל מוגדר בצורה ברורה. עכשיו אני מסתכל בצד שני, ואומר, יש לי משוואה שווה לאחד, בוא נראה. אז יש לי אינטגרל ממינוס, מאפס מינוס עד אפס פלוס, על L I tag, ועוד אינטגרל, ה-DT פה, ועוד אינטגרל על אפס מינוס אפס פלוס, על R, I, DT, וכל זה צריך להיות שווה לאחד. עכשיו בואו נראה מה כל אחד מהם. אנחנו מבינים ש-I פה זה מדרגה. כלומר, בזמן הזה מ-0 מינוס ל-0 פלוס, הזרם צריך לקפוץ במדרגה. יופי, אז זה נותן איזה ערך מסוים. אבל מה DT? ערך מסוים סופי יש לי פה, ב-I. אבל מה לגבי DT? בין 0 מינוס ל-0 פלוס? 0. 0. לכן החלק הזה שווה ל-0. למה? בגלל ש-DT הוא הולך ל-0. אז זה בעצם לא תורם. מה אני נשאר? אני נשאר עם האינטגרל על נגזרת הזרם. אוקיי, יפה. אז זה כבר... אתה חושב בעולם הזה 0? יש לו... R זה קבוע. I עושה איזושהי קפיצה, אבל קפיצה סופית, כי זה פונקציית מדרגה. אמרנו, זה פונקציית מדרגה, קפיצה סופית. אבל DT כמה זה? אתה לא עונה.
DT זה מ-0 מינוס עד 0 פלוס. אוקיי, אוקיי. אוקיי? טוב. אז אם ככה, אנחנו נשארים עם זה. אז בואו נעשה רגע את האינטגרל הזה. אם עושים אינטגרל, אז בואו נגיד ככה. L אינטגרל מ-0 מינוס על 0 פלוס על I tag DT שווה ל-1. את זה אנחנו רוצים לפתור. אז בואו תעשו פה את האינטגרל. מה נקבל? L על I באיזה זמנים? 0 מינוס 0 פלוס שווה 1. כלומר, L ב-I בזמן 0 פלוס פחות I בזמן 0 מינוס שווה 1. עכשיו, את זה אני יודע, זרם בהתחלה כמה שווה? ב-0 מינוס, לפני האלם. 0. זה שווה ל-0, כלומר, תראו מה קיבלתי פה. ש-I 0 פלוס שווה ל-1 חלקי L. זה מה שיצא. זה מה שיצא. כלומר, מה עשה לי האלם? בדיוק מה שהסברנו קודם. מה עשה האלם? למרות ש... התנאי ההתחלה על הזרם באפס מינוס היה אפס, הוא הביא לזה שתנאי ההתחלה על הזרם באפס פלוס, כלומר אחרי ההלם בסוף הדחיפה של הרכבת, אז התנאי ההתחלה הוא 1 חלקי אל, כלומר ערך הזרם קפץ ב-1 חלקי אל. תגידו לי, לא יכול לקפוץ, זה סליל. נכון, אבל גם אין כזה דבר הלם. אם כבר הכנסתי הלם, אז זה מה שהוא גרם. טוב, יופי, אז מצאנו את את הזרם, ומה עכשיו? עכשיו בעצם חזרנו לשאלה של zero input response. מפה יש לנו סוג של zero input response. למה? כי בזמן, מי t גדול מ-0, אם אני מדבר על הזמן t גדול מ-0, למה כמה שווה ההלם בזמן t גדול מ-0? שווה ל-0, נכון? אז זה אומר שאני פותר את zero input response עם תנאי התחלה שהרגע מצאנו אותו. אז בואו נפתור את זה. מה בעצם הפתרון צריך להיות? מי יכול להגיד? אפשר להגיד, בואו נגיד קצת יותר פורמלי, להגיד שעכשיו יש לנו VR ועוד VL שווה, אם תרצו, ל-0. זה מביא אותנו כאמור לאותה משוואה כאן שיש לנו IR ועוד LI tag שווה ל-0. אז לאיזה פתרון זה מביא? אפשר לפי משוואת הדפקים, נכון? זה ישר, אפשר לפתור את הכל מלא מלא, אבל אם אני כותב פה את משוואת הדפקים, אז I של T צריך להיות I 0 פלוס כפול E בגובה מינוס T לחלק לטאו, ועוד I באינסוף כפול 1 מינוס E בגובה מינוס T חלקי טאו. זה הפתרון. שווה ל-0. זה משוואת הכללים, הדפקים פשוטה. סליחה? למה זה שווה ל-0? זה לא שווה ל-VS? כן, ולכמה שווה VS בזמן T גדול מ-0? נו, אתה לא אומר. כנראה שאפס, אבל אני לא מבין למה. כי זה הלם. למה? מה, איך נראה הלם? בואו נחזור רגע לפונקציית הלם. איפה זה היה? פונקציית הלם. הנה, תסתכל, זאת פונקציית הלם. פה. לכמה היא שווה מ-0 פלוס ואילך? או שאתה עוד לא בלעת מה זה פונקציית הלם. נכון? אז אני מזכיר, פונקציית הלם, תראה פה למעלה, פונקציית הלם שווה ל-0 לכל זמן t שהוא שונה מ-0, ובעבור זמן t שווה ל-0 היא לא ממש מוגדרת, אבל מה כן מוגדר? האינטגרל מזמן 0 מינוס עד 0 פלוס על הלם הוא שווה 1. זה בסדר? כן, תודה. טוב, בואו נחזור קדימה.
אופס, רגע. כן, אז אנחנו פה. אוקיי, אז אם ככה, הפתרון פה הוא הפך להיות פשוט. אנחנו רואים שזה, כאמור, שווה לאפס. כן, זה די ברור, כי המקור פה, באינסוף הוא הולך לאפס. אז יש לנו את I0 שכתוב כאן. אז בואו נכתוב, מכאן אנחנו מגלים את הפתרון. אז I של T, או בואו נגיד, אפשר להגיד שזה כבר H של T. תגובה לאלם, היא תהיה, במקום I0 אני כותב את ה-1 חלקי L, היא בגובה מינוס T לחלק לטאו. וכמה יצא לנו קודם? איזה קטע? אותו דבר. אתם רואים I אינסוף? לא, מה יצא לנו פה? מה זה האינסוף הזה? אבל פה חישבנו אותו. היה לנו כאן איזשהו האינסוף. מי זה היה? אם זה הייתה מדרגה, כן, המדרגה פה הכנסנו מדרגה ואז גזרנו. אז שגזרנו פה את המדרגה, מה קיבלנו? 1 חלקי R. נכון? כן, הנה, בואו ניקח את זה פה. אז I אינסוף כמה זה? I אינסוף זה 1 חלקי R כפול 1 חלקי טאו כפול E בגובה מינוס T חלקי טאו כפול U של T. רגע, זה מוחק. כפול U של T. לכמה שווה טאו? כמה זה טאו? L חלקי R. נכון? L חלקי R. אז אם נחבר את שני אלה ביחד, מה אנחנו מקבלים? 1 חלקי R כפול קיצור שני אלה ביחד, נציב 1 חלקי L כפול E בגובה מינוס T חלקי טאו U של T. בואו נראה מה יצא לנו. זה 1 חלקי L E בגובה מינוס T חלקי טאו U של T. בואו נלך קדימה. 1 חלקי L E בגובה מינוס T חלקי טאו, וכמובן שכל זה בתוקף רק בזמן T גדול מ-0, לכן גם אפשר להגיד שזה כפול U של T. ויצא לנו אותו דבר. תודו שזה קשה לבלוע את זה, אני מסכים. קשה לבלוע את זה, מה זה הפונקציות האלה, מה כל הטריקים האלה, אבל זה המצב. אנחנו נעשה עוד דוגמה כזאת בעבור מערכת סדר שני, ונפתור אותה בשתי השיטות, גם במדרגה, גם נגזרת של מדרגה, וגם בתגובה, וגם באיזון עלמים, ובסוף נשווה את שתי התוצאות, נראה שיוצא לנו אותו דבר. משה, למה הכפלת ב-U של T? מה זה אומר להכפיל ב-U של T? זה כמו להגיד את זה, עבור T גדול מ-0. זה מה שזה אומר, שזה נכון, זה וליד, או יש לזה תוקף, רק עבור T גדול מ-0. אתה מסכים שכל הפתרון פה הוא רק עבור T גדול מ-0? כן. אז הכתיבה המתמטית היא הפורמלית, שהמתמטיקאים לא יוותרו עליה, זה להכפיל ב-U של T. אנחנו, אין לנו סבלנות בגלל שאנחנו מבינים שהמתג נסגר ב-T שווה ל-0, ואז אין מה לכתוב את זה. אז אנחנו בתור מהנדסים לא תמיד כותבים את זה. אבל פורמלית זה יושב שם, מתמטית זה יושב שם. אוקיי. ה-U של T זה הרחבה? לא שמעתי את השאלה, עוד פעם. ה-U של T, אנחנו בדרך כלל לא נרשום אותו? לפעמים כן, לפעמים לא. איפה שזה קריטי נרשום, ואיפה שנשכח אז לא נרשום. דוגמה נוספת. אני חוזר לדוגמה הזאת שפתרנו אותה כבר מהרבה כיוונים, ועכשיו אנחנו נפתור אותה מעוד כיוון. אוקיי, אז אנחנו כבר ראינו את המעגל הזה. נחזור לעמוד הקודם. כן, הנה. להשתים משהו רק, את הסוף. כן. תשאל. לא, רק להשתים. רק לצלמת אותו. בדיוק. צלמת אותו. דרך אגב, אני אלמד אתכם טריק שלא מזמן לימדו אותי. כמובן שיש את הכפתור פרינט סקרין שמצלם את המסך. אבל יש עוד שלישיית כפתורים שמאפשרת לעשות יחסית במהירות, יש הרבה כאלה, כן?
יש את הכפתור הזה של ה-Windows, יחד עם Shift ויחד עם S. אתה לוחץ עליו, הוא מאפשר לך לתפוס חלק איזה שאתה רוצה מהמסך, ובעצם מצלם לך אותו הצידה. אז זה טריק שאולי אתם צריכים להשתמש בו מתי שצריך. טוב, אני ממשיך. תגובה להלם, מערכת סדר שני. אז כאמור, אנחנו כבר ראינו את המעגל הזה, פתרנו אותו בתור תגובה למדרגה, עשינו את זה קודם, זה מה שראינו בעמוד 70 הזה. אז עכשיו אנחנו רוצים לראות, בעצם כשעשינו את זה עם התגובה למדרגה, יצא לנו, מה זה היה? זה היה Zero Input Response או לא? אני כבר לא זוכר מה זה היה. אני חושב שזה היה Zero Input Response, נדמה לי. עם אותם תנאי ההתחלה, כן, אז אותו דבר עם אותם תנאי ההתחלה עם המדרגה יצא ככה. עכשיו אנחנו רוצים להחליף את זה ולשים אלם. במקום מדרגה, אנחנו שמים אלם ושואלים איך זה יתפקד. זה המטרה פה. אז בואו נחשוב איך אנחנו יכולים לעשות את זה. קודם כל, מה יהיה פה בסוף? להבדיל ממדרגה, המדרגה הכתיבה את זה שמתח הקבל בסוף יהיה 12. כי הוא יטען ובסוף זה ייגמר. פה אם זה רק הלם, זאת אומרת שבאינסוף המתח הוא אפס, אז מה יהיה באינסוף? הכל יהיה אפס. כן? באינסוף הכל יהיה אפס. עכשיו, יש לנו שתי שיטות איך לפתור את זה. שיטה אחת, לקחת את מה שכבר פתרנו, הרי אנחנו יודעים את התגובה למדרגה, כבר עשינו את זה, לגזור אותה, ואנחנו נקבל את התגובה להלם. זה דבר אחד, זה פתרון אחד, עובד, מעולה, ונעשה אותו עכשיו. הדבר השני, לעשות איזון עלמים שראינו קודם, לפני רגע. אנחנו נפתור בשתי השיטות כאקט לימודי, ונראה שיוצא לנו אותו דבר, ואחר כך תצטרכו להזיע על זה לבד. אוקיי, אז בואו ניקח רגע את התגובה להלם של 12 וולט, ושוב, כדי נקרא to keep it simple, אנחנו לוקחים את המקרה של ללא תנאי ההתחלה. כמובן שיש לנו בשאלת תנאי התחלה, אבל אנחנו כרגע שואלים רק את ה-Zero State Response. Zero State Response של המדרגה. אז ה-Zero State Response של המדרגה זה הביטוי הזה, והוא ראינו אותו קודם. מי שואל מאיפה הבאנו את זה? אז היה לנו את זה בשיעור קודם, בשקף שאצלי הוא היה 70, אני אנסה רגע לקפוץ אליו. 70. וואלה, הצלחתי. אתם רואים? אז עשינו את זה בשתי שיטות, ואמרנו ככה, Zero Input Response היה ככה, Zero State Response היה ככה, והחיבור זה Complete Response. זאת הייתה השיטה השנייה שאמרנו לעשות את זה. עשינו את זה גם בשיטה ישירה שהגענו ישר ל-Complete Response. אז אני עכשיו רוצה להראות את זה בשלבים, לוקחים את הביטוי הזה, זה הביטוי שמועתק באותו שקף שהיינו קודם, שאני לא זוכר איזה מספר הוא היה, אני אמר על 95. 96. וואל, תודה רבה. אז הנה, זה ה-Zero State Response של השאלה הזאת. מה עושים לו עכשיו? מי רוצה להגיד? גוזרים אותו? גזרת אותו. כן, אנחנו פשוט גוזרים אותו, ואז נקבל תגובה להלם לתנאי התחלה 0. אז הנה, אם אנחנו גוזרים אותו, אנחנו נקבל שני דברים. נגזרת של כל זה כפול U של T, ועוד אותו ביטוי ממש כפול דלתא של T. בסדר? זה מה שאנחנו נקבל, זה נגזרת קצת ארוכה, אז כדי לא להתבלבל אני אחלק את זה לשני חלקים, לחלק הזה נקרא A, לחלק הזה נקרא B, נחשב אותם אחד אחד. בסדר? כי אחרת זה שלא נלך לאיבוד. נחשב את A, נחשב את B. יפה, אז בואו נתחיל בלחשב את... כמו שזה איזון פונקציות מה שאתה עושה? עוד פעם את השאלה? זה איזון פונקציות? כן, כן. לא, סליחה, איזון עלמים זה יבוא אחר כך. מה שאני עושה עכשיו זה אני פותר את זה בנגזרת של מדרגה, בשיטה הראשונה. השיטה הראשונה שלמדנו הייתה נגזרת של המדרגה, השיטה השנייה הייתה איזון עלמים. עכשיו אני עושה נגזרת של מדרגה. אז הנה, אני לוקח את הפתרון שאני יודע אותו, לא פתרתי את זה עכשיו, פתרנו את זה שיעור קודם.
אני מתבסס על זה שפתרנו שיעור קודם. אז ככה פתרנו את זה למדרגה, עכשיו אני גוזר, הנה פה רואים, אני גוזר את התגובה למדרגה. אז הנגזרת של המדרגה, היא יש לה בעצם שני מכופלים, כי כל זה כאמור מוכפל ב-U של T. אז אנחנו לוקחים את הפונקציה עצמה, גוזרים, מכפילים ב-U של T, ואז את הפונקציה עצמה בלי לגזור, מכפילים בנגזרת המדרגה, שזה דלתא של T. עכשיו אנחנו בוא נמצא פה את A. מוכנים? יאללה, אז A שווה. בשביל למצוא את A צריך לגזור את הפונקציה הזאת ובסוף להכפיל במדרגה. אז אני מתחיל לגזור. בוא נגזור את הראשון. מה נקבל? מינוס 12 אני מוציא רגע החוצה. וכאן יש לי נגזרת מינוס 3E בחזקת מינוס 3T כפול קוסינוס 4T. ועוד? מינוס 4, מינוס, נכון, מינוס, מינוס 4, כן, מינוס 4, סינוס, לא, מינוס 4, סינוס, לא, אבל צריך את האקספוננט, מינוס 4, אי בחזקת מינוס 3, T, סינוס 4, T. זה הנגזרת של החלק הראשון. ועוד? ועוד. עכשיו נגזרת של החלק השני. אז יש לי מינוס 9, מינוס 3, e בחזקת מינוס 3, t, סינוס 4, t. ועכשיו יש לי מה? ועוד, הפעם ועוד, נכון? כן, שאני לא אתאה, ועוד, בסוף אני אבדוק במחברת, אבל עכשיו אני גוזר ככה בלייב, ועל זה זה יותר קשה, אז תשגיחו. 4, e בחזקת מינוס 3, t, קוסינוס 4, t. וכל זה ועוד 0 שאני לא כותב אותו. בסדר? טוב, הנה אני כותב אותו. ועוד 0. משה, אפשר שאלה? כן. למה אתה גוזר דווקא את ה-Zero State Response? ולא את מה? זה המדרגה. למה לא גזרתי את הכל? למה לא גזרת את הקומפליט? אפשר, אפשר. אני רוצה פשוט פה, אני מתמקד, וגם אחר כך יהיה לי איזושהי נקודת השוואה להלם, אני מתמקד, כי אני רוצה לעשות את ההפרדה, ולא שהכל יהיה לי מעורבב. למרות שאפשר. בתור תרגיל בית זה מעולה, כן. לגזור ישר את הקומפליט ריספונס, ולקבל את מה שאנחנו נקבל פה בסוף. זה בסדר. תעשה את זה. אבל אני פה שוב, אני רוצה את ההפרדה הזאת, כדי להראות כל דבר בנפרד, זה אני מלמד את זה, אז בגלל שאני מלמד את זה, אני מראה את זה ככה. אוקיי, אז גזרנו את זה, מה עכשיו? עכשיו אפשר לחבר את האלה שמתחברים, נכון? אז בוא נחבר, בקוסינוסים כמה יש לנו? נחבר את ה... הרי יש לנו... זה מתחבר עם זה, וזה מתחבר עם זה. מה נשאר? תסתכלו רגע על הקוסינוסים. כמה יש לנו פה בקוסינוס? עד אחד. 36. פלוס 36. וכאן כמה יש בקוסינוס? מינוס 36. מינוס 36. אז כפול האיבר של הקוסינוס. אני עושה אותו ככה, כי זה אפס, אני לא כותב אותו. ועוד, עכשיו את הסינוסים, כמה יוצא לנו בסינוסים? 48. כן, 48. 27. ועוד? 27, נכון. כפול E בחזקת מינוס 3T, כפול סינוס 4T. מה יצאנו? שיש לנו בסך הכל הכל ביחד שווה 75 היא בחזקת מינוס 3 T כפול סינוס אומגה T. רק הקו המעצבן הזה של ה-4 נסדר אותו. אוקיי, מצאנו את A, עכשיו את B. עכשיו את B. למה אומגה ולא 4? אתה צודק. אומגה שווה ל-4, אבל אתה צודק. אני פשוט הרגל. B, כן, מה אתם אומרים על B? מי רואה ש-B שווה ל-0? לא רואים? טוב, בוא נעשה את זה.
אתם מסכימים איתי שבכל זמן חוץ מאפס הכל פה שווה לאפס בגלל בגלל הדלתא. אתה מסתכל עכשיו? אני עכשיו עושה את בי. כן, אבל איפה זה בפונקציה? זה הכוונה שלי. אני לוקח את, מחשב את זה, כל הפונקציה כפול דלתא של T. סבבה. עכשיו, אם אני שם לב, רגע, אני רואה שהבי נכתב לי פה על משהו שאחר כך מחקתי, אז אני אסדר את זה. כאן אני אכתוב זה בי. אז בכל זמן T שהוא שונה מאפס, זה הכל שווה לאפס. הזמן היחידי שהוא מעניין פה, זה רק ב-T שווה לאפס. אז בואו נציב ב-VC של T, נציב T שווה לאפס, ונבדוק. מה הוא שווה בזמן T שווה לאפס? כל השאר בין כובח הוא שווה לאפס. אז B בזמן T שווה לאפס, למה הוא שווה? לאפס. איך היית את זה כל כך מהר? מינוס 12 פלוס 12. מינוס 12 כפול 1, מינוס 9 כפול 0, פלוס 12, והוא שווה ל-0. אוקיי? מכאן יוצא שקיבלנו את H של T. זה התגובה ל-LM. התגובה ל-LM, היא תהיה שווה ל-75 כפול E בחזקת מינוס 3T כפול סינוס 4T. מצאנו את התגובה להלם, רק הלם. בינתיים אין פה את התגובה לתנאי ההתחלה. התגובה לתנאי ההתחלה, כרגע לא חישבנו אותה. חישבנו רק את התגובה להלם. זה גם הסיבה לשאלה שמישהו שאל קודם, למה לא לקחת את הקומפליט ריספונס? אם הייתי לוקח את הקומפליט ריספונס, לא הייתי מוצא את H של T, הייתי בעצם מוצא את התגובה להלם וגם לתנאי ההתחלה. אני רוצה רק, כרגע, בגלל שזה לימוד, רק את התגובה לתנאי ההתחלה. סליחה, רק את התגובה להלם. איך אני משלים את הפתרון? מה אני חייב להוסיף פה בסופר פוזיציה? את התגובה ל... את התגובה לתנאי ההתחלה, נכון? כולם איתי או לא? או שאף אחד לא הייתי. אפשר לשאול שאלה לפני זה, משה? יאללה. אם אני מציב ב שגם T שווה ל-0, יוצא לי גם 0. אם אתה מציב ב-A מה? T שווה ל-0. כן, אבל בוא ניקח רגע את הפתרון הכולל, אפילו, בכל מה שיצא. H הרי הוא כולל את הכל, גם את A וגם את B. מה הוא אומר? שבאמת אם תציב פה T שווה לאפס, זה יהיה שווה לאפס. כלומר, התגובה להלם של המערכת הזאת, כן? שהיא תגובה, היא בעצם שווה לאפס ברגע הראשון. בסדר? אבל השאלה היא למה רק ב-B אני מציב את ה-T שווה לאפס בשביל למצוא את המשוואה? בעיקרון אתה מציב לא רק ב-T שווה לאפס. את B אתה בודק בכל זמן. אז אני חילקתי את הזמנים לשני זמנים. כי פה זה רלוונטי היה. בזמן שהוא איננו אפס, ב-T גדול מ-0, אני שואל אותך למה שווה B. תסתכל פה ותגיד לי כאן, כאן איפה שאני מראה, למה שווה B בעבור T גדול מ-0. גדול, לא שווה, גדול. מה אתה מיד אומר לי? בגלל ההלם, הוא חייב להיות שווה ל-0 בכל זמן. חוץ מ-T שווה ל-0 ששם אני לא יודע אותו. אז נשאר לנו לבדוק רק ב-T שווה ל-0. בודקים, ב-T שווה ל-0, אתה רואה שהוא גם שווה ל-0. תודה. אוקיי. אז עכשיו אני שואל ככה, התגובה למקור, כן, זה ה-Zero State Response. זה התגובה למקור. עכשיו אני שואל אתכם, מה התגובה לתנאי התחלה? את זה פתרנו אז, זה אותו דבר. בואו נלך עוד פעם לעמוד 70. 70. אתה לא מכפיל ב-U של T אבל? כן, מכפיל, זה הכל מוכפל ב-U של T. Zero input response זה זה. אתם רואים פה? העליון, zero input response. יש לנו פה 4, מינוס 4 ופלוס 22. מינוס 4 פלוס 22. אנחנו לוקחים אותו, והוא תגובה לתנאי התחלה. זה לא אכפת לו איזה מקור שמת. כן, שמת את המקור הזה, את המקור הזה. זאת תגובה לתנאי התחלה. אז אנחנו מוסיפים אותו גם. אני הולך חזרה ל-96.
כן, אז אני צריך פה להוסיף אותו. בוא נוסיף אותו. אנחנו עכשיו אומרים שהזירו או VC של T של זירו אינפוט ריספונס, אני מעתיק אותו מפעם קודמת, אז הוא שווה למינוס 4. E בגובה מינוס 3T קוסינוס אומגה T, לא אומגה אלא 4. הנה, כבר שמעתי את השאלה וישר תיקנתי. מה יש לנו פה? עוד היה פלוס 22. E בגובה מינוס 3T. כמו שהמספרים עליהם גבוהים? איזה מספרים? ה-12, 9, 4, כל אלה. מה פתאום? זה רק בשאלה הזאת. זה בגלל שככה יצא בפעמים הקודמות. מה זה 12? 12 זה נתון שזה המקור של השאלה. כן, אבל כאילו אתה לוקח את זה מעמוד 70, מביא את זה לפה, אני רק כאילו אתה מסתכל בזה כמובן. אבל זה לא סתם, אם אתה זוכר אני אמרתי שהדוגמה הזאת התחילה שהיא תעשה איתנו קילומטראז' ארוך. לפעמים זה מאוד מעניין לקחת את אותה שאלה ולתפור אותה מכל הכיוונים, זה נותן את ההבנה. אז זאת היא השאלה הזאת שהיא הלכה איתנו מ-Zero Input Response ואחר כך Zero State Response ותגובה למדרגה, ועכשיו אנחנו ראינו אותה בעוד כמה מקומות, עכשיו אנחנו רואים את התגובה להלם. אז ספציפית אחרת הייתי צריך לפתור עוד פעם, למצוא את השלוש ואת הארבע. עוד מעט תראה דוגמה אחרת, לא הדוגמה הזאת, בסדר? אני פשוט נדבק על הדוגמה הזאת כי ככה זה מקל עלינו את החישובים של הסוף גם. אחרת הייתי צריך להתחיל מההתחלה, מה שכמו שאומרים, אמרתי לכם ביידיש, מין טעתה לי סלאם ועליקום. אז עוד מעט נעשה גם דוגמה כזאת. משה, אבל את המשוואה של תטריסטון. אתם דיברתם ביחד, לא שמעתי את השאלה. המשוואה של תטריסטון, אנחנו משתמשים בה תמיד בתגובה להלם ומדרגה? או שזה רק בשאלה הזאת גם? זה גם כן, רק בשאלה הזאת. עוד עוד נראה שאלה עם ריסון יתר וגם כן עם הסיפורים האלה. סגור. אוקיי, אז אם ככה, מה תהיה מה יהיה המתח המלא, VC של T, הוא יהיה בעצם שווה ל-Zero Input Response, ועוד ה-Zero State Response, שזה בעצם אומר הסכום של שני אלה. אז נקבל שזה מינוס 4, E בגובה מינוס 3T קוסינוס 4T, ועוד מה יצא לנו פה? 97 E בגובה מינוס 3T סינוס 4T. זהו, זה גומר את השאלה הזאת. עוד מעט אנחנו נפתור את זה בעוד דרך, אבל זה מסיים את השאלה הזאת. אז עד פה טוב? או שצריך לחזור על עכשיו שזה כתוב, על הלוגיקה, מה עשינו? יש צורך בזה או לא צריך? כן, תוכל לחזור בבקשה? אף פעם לא מזיק. לא, זה מזיק, כי זה עושה פחות דוגמאות אחר כך. אז מה ההחלטה? אני אשמח אם נעבור טוב, אז חוזרים על זה שוב. עכשיו שהכל כתוב, אני לא כותב כלום, רק חוזר. אז אנחנו אומרים ככה, יש לנו פה פונקציית הלם בגובה 12 שמפעילה את המערכת, ויש גם תנאי התחלה. אנחנו רוצים לדעת מה תהיה תגובת המערכת לדבר הזה. אז חילקנו את זה לשני שלבים. שלב אחד אנחנו רואים רק את הזירו zero state response, כלומר אין תנאי התחלה, רק הלם, מה הוא גורם. אחר כך אין מקור, יש רק תנאי התחלה, מה הוא גורם. בסוף מחברים, זאת התמונה הכללית. אז הנה זה שרואים אותה פה, zero input response, רק תנאי התחלה, וzero state response. ראינו שאפשר לפתור גם בשיטה הזאת. עכשיו למזלנו את ה-Zero Input Response בדוגמה הזאת כבר פתרנו שיעור שעבר, אז את החלק הזה העתקנו, זה. שאלנו את עצמנו עכשיו למה שווה ה-Zero State Response כאשר המקור הוא הלם. אוקיי, גם פה לא התחלנו מקרקע ריקה לגמרי, אלא אמרנו ככה. Zero State Response כשהייתה מדרגה, זה היה זה. איך? מצאנו את זה שיעור קודם. Zero State Response של מדרגה בשאלה הזאת הספציפית היה התשובה הזאת.
אם ככה, אם אני רוצה לעבור מ-Zero State Response לתגובה להלם, סליחה, מ-Zero State Response של מדרגה ל-Zero State Response של הלם, כלומר, ממדרגה להלם, מה אני עושה? אני פשוט מאוד גוזר. זהו, פעולה אחת, גזירה. אז כל מה שהיה צריך לעשות זה לגזור את התגובה למדרגה, לגזור אותה, זה הכל. וכאן כל מה שאתם רואים זה פעולה מתמטית של גזירה. זה לא בהנדסה בכלל, זה בגזירה. אז הנה איך גוזרים. אנחנו אומרים ככה, שהתגובה להלם היא נגזרת של התגובה למדרגה. אז איך עושים את הגזירה הזאת? גוזרים את התגובה עצמה כפול U של T, ועוד הפונקציה עצמה כפול נגזרת U של T, שזה דלטה של T, הלם. זה הנגזרת, נגזרת של מכפלה. אז מכיוון שזה ארוך כזה, חילקתי אותו סתם פה ל-A ו-B, וגזרנו אותם פרה פרה. אז התחלנו עם A. מה זה אומר A? נגזרת של זה. גזרנו וגזרנו, וכל זה מוכפל ב-U של T. חיברנו, השווינו מקדמים, יצא בסוף הביטוי שכתוב פה. זה הביטוי ל-A. אחר כך הסתכלנו על B. מה עשינו פה? לקחנו את הפונקציה עצמה כפול הלם. רגע, אבל הלם זה כל הזמן אפס. נכון, חוץ ממקום אחד. מתי? ב-T שווה ל-0. אז בדקנו רק מה קורה ב-T שווה ל-0, כי כל השאר הוא בין כובח הוא 0. אז בדקנו ב-T שווה ל-0, יצא גם 0. כלומר, ה-A יצא לנו הביטוי הזה, ו-B יצא 0. אז הביטוי הזה של A זה כל הפתרון. אז H של T, כלומר, התגובה להלם של המערכת הזאת, אם מכניסים הלם בעוצמה 12, יוצא 75, היא בגובה מינוס 3T, סינוס 4T. יופי. אבל התגובה לתנאי התחלה כבר אנחנו יודעים, לא פתרנו את זה עכשיו, חיברנו את שניהם, וזאת תהיה תוצאה. מקווה שלקחתי את כולם איתי, והתמונה הסתדרה. עכשיו אנחנו חוזרים על השאלה הזאת, הפעם בשיטה השנייה. רגע, איזה קטע, כתבתי פה עוד משהו ש... טוב, נו, זה יצא אותו דבר. אולי יש לכם את השורה הזאת. אני אמחוק פה כדי שנראה. כן, יצא לנו אותו דבר, נכון? כי לא הסתכלתי במחברת. כן, יופי, יצא לנו אותו דבר. בסדר, אז עכשיו אנחנו מסתכלים על אותה שאלה. אופס. הנה, לוקחים את אותו שאלה כמו קודם, מחליפים את המדרגה בהלם, ושואלים איזון עלמים. בואו נעשה את זה. אז הפעם אני עושה את האיזון עלמים כמו קודם על המשוואה ההומוגנית. כלומר, אני מניח תנאי התחלה 0, לא חייבים, אבל אני מניח תנאי התחלה 0, ואני רוצה לקבל את אותו H של T שיצא קודם. אם אני אקבל אותו H של T, אז את ה-Zero Input Response, התגובה לתנאי התחלה, אז בין כל וכל אותו דבר, את זה אני, על זה אני אדלג, זה אני מתכנן לדלג עליו. אז בואו נראה. עכשיו זה הדבר החדש שלמדנו. אז איך למדנו לעשות את זה? בואו נכתוב KVL במשוואה. אז למה יהיה שווה פה ה-KVL, מי יכול להגיד? VR שווה ל... 12... להלם, הלם כפול 12. זה ה-KVL שלנו. יפה, אנחנו נציב בתוכו, נהפוך את הכל לתלות בזרמים, אז מה אנחנו נקבל? במקום VR מה נקבל? I כפול R, ועוד, במקום VL מה נקבל? LI tag, במקום VC מה נקבל? אני מזכיר לכם, תנאי התחלה שווים ל-0. אינטגרל. 1 חלקי C, אינטגרל על VC. dt, וזה שווה ל-12 i c, לא? דלטה של t. סליחה? i בתוך האינטגרל, לא? בוודאי, בוודאי. כן, אז אפילו לא צריך את c. יפה, זה המשוואה שלנו. אז מה אנחנו עושים עכשיו? גוזרים. מה גוזרים? אינטגרל. רגע, מה אני אעשה? לקחתי את זה דווקא ל-VC במחברת. לא כזה. נכון, בטח.
אנחנו הרי רצינו VC. אני מזכיר לכם, אני הלכתי לפתור את זה כאילו ל-I, כי לא הסתכלתי במחברת, אבל בעצם מה אנחנו כן רצינו? רצינו את VC, אז בוא נשאיר פה את VC. בדף בשקף הקודם פתרנו את זה ל-VC. אז עכשיו, איך נמשיך מפה? איך נמשיך מפה? אבל יש גם VC וגם אינטגרל על האלה. אין אינטגרל פה, בינתיים עוד לא כתבתי אינטגרלים. זה למדה. זה למדה. זה דלתא, דלתא. עכשיו אני מזכיר לכם ש-IC, IC שווה ל-C, VC tag. זוכרים? זוכרים, נכון? אז בואו נכניס את זה פה, מה אנחנו נקבל? LC, VC, dot tag. RC, VC tag, ועוד פה מה נקבל? LCVC תגיים ועוד VC שווה ל-12 כפול הלם. יפה. בעצם זאת המשוואה שלנו. יש לנו פה עכשיו, בגלל שזה סדר שני, את הפונקציה עצמה VC, את נגזרתה, וגם את הנגזרת השנייה. מה עשינו פעם קודמת? אמרנו שאת הפונקציה הלם היא לא מוגדרת, לא הכי מוגדרת לנו, אז איפה היא כן מוגדרת? היא מוגדרת באפס אם עושים עליה אינטגרל. אז עכשיו אני שואל אתכם את אותה שאלה ששאלתי קודם. מי פה הפונקציה שמשתוללת במרכאות, שהיא הכי תזזיתית, הכי חזק? מי זאת הפונקציה שמשתנה הכי חזק? נגזרת השנייה. VC תגיים. כלומר זה, איזה פונקציה זאת? זאת היא ההלם. וזאת, מה הייתה? איזה פונקציה היא חייבת להיות? מדרגה. וזאת, שיפוע. נכון? אינטגרל על מדרגה, זה שיפוע. זוכרים? שיפוע של מה? פחות. תעשה אינטגרל על מדרגה, אינטגרל על קבוע. אפס. לא, אינטגרל על קבוע. שיפוע. קו ישר, קו ליניאר. כן, אינטגרל על אחד זה T, שיפוע. אז אלה הפונקציות שיש לנו בעצם, יפה. אז אם אנחנו עכשיו עושים אינטגרל, בוא נעשה אינטגרל על כל הפונקציות האלה, כן, על שלושת הפונקציות, מה אנחנו נקבל? אז נקבל ככה, נקבל שיש לנו LC, VC, תגיים DT, אותו אני משאיר, ועוד אינטגרל, אני מסדר אותם עכשיו לפי סדר הנגזרות, ועוד RC אינטגרל על VC tag DT, ועוד אינטגרל על VC וכל DT, וכל זה שווה ל 12 אינטגרל על הלם. מ-0 מינוס עד 0 פלוס. עכשיו אני שואל אתכם, אם אני לוקח אינטגרל פה מ-0 מינוס עד 0 פלוס על פונקציה VC כלשהו, כמה זה יהיה? 0. זה שווה ל-0. למה? כי דלתא T שווה ל-0. לא שהפונקציה שווה ל-0. ה-VC הוא איזשהו קבוע כלשהו, שהוא לא חייב להיות 0, אבל האינטגרל עליו הוא 0. ועל המדרגה, אותו דבר השאלה על המדרגה, כמה זה יהיה שווה? אינטגרל על מדרגה כשדלתא T שווה ל-0? עד לא. לא, 0. המדרגה עצמה נותנת איזה ערך קבוע, אבל דלתא T שווה ל-0. עכשיו אתה מדבר על ההלם. לא, עכשיו אנחנו פה, VC תגיים, זה על ההלם, וכל זה כאמור שווה 1. אז מה אנחנו מקבלים? אנחנו עכשיו פה מקבלים ככה, ש-LC... למה לא 12? צודק, 12. כי אני כל פעם טועה ושוכח את ה-12 הזה. כל שנה אני טועה עם ה-12 הזה, ואחר כך מתפלא איפה נעלם ל-12. אז אנחנו פה, אז יש לנו פה את ה-LC הזה, כפול VC tag ב-0 פלוס פחות VC tag ב-0 מינוס, כי עשינו עליו אינטגרל, כן?
וכל זה צריך להיות שווה ל-12. זה מה שקרה. מה זה מביא אותנו? זה מביא אותנו לזה שיש לנו פתאום VC tag ב-0 פלוס שלא היה קודם. למה הוא לא מתאפס? גם לא יש DT שם. כן, אבל זה אינטגרל על הלם. ההלם הולך לגובה בלתי מוגדר, נכון? עכשיו זה בדיוק העניין, בצד ימין יש לנו הלם, בצד שמאל יש לנו הלם. אז אנחנו רוצים למצוא בדיוק לאיזה גובה הוא קופץ. זה בדיוק העניין. עכשיו בצד ימין יש לנו הלם שאנחנו יודעים אותו פיקס, שהוא 12, האינטגרל עליו. בצד שמאל אנחנו לא יודעים. אז בדיוק את זה אנחנו מוצאים. מכאן זה מה שאנחנו מוצאים. אנחנו מוצאים ש-VC, VC tag ב-0 פלוס, שווה ל-12 לחלק ל-LC, וזה גם יוצא מספר לפי דעתי, כן, כי L ו-C הם ידועים, אז זה 12 לחלק ל-L שווה 1, וכאן C שווה 0.04, וזה יוצא, אצלי יצא 300. משה, מה עם המינוס? איזה מינוס? זה שווה 0. עכשיו תגיד לי, רגע, הוא לא שווה 0, הוא שווה מינוס 4, נכון? תגיד. הוא שווה מינוס 4. אתה צודק, אם הייתי רוצה להשתמש בקומפליט ריספונס, או לא לבדוק רק את התגובה להלם, אז הייתי צריך לקחת את זה. ואז הייתי בבת אחת פותר את הכל. אבל מכיוון שאנחנו עדיין בשיעור, ואני רוצה ללמד איך אני מזקק את התגובה להלם עצמה, רק את התגובה להלם, בלי ההתערבות של תנאי ההתחלה, אז לכן אני מניח תנאי ההתחלה שווים לאפס. אחר כך את התגובה לתנאי ההתחלה אני אוסיף בנפרד. בסדר? כן. משה, בכל מערכת יש תגובה להלם? גם אם לא כתבו לי את הדלתא? אם המקור, אם נתון לך שהמקור הוא תגובה להלם, סליחה, אם נתון לך שהמקור הוא הלם, אז התגובה של המערכת היא תגובה להלם. אם נתון לך שהמקור הוא מדרגה, פתרנו 100 כאלה. אם נתון לך שהמקור הוא 0, אז זה zero state response, zero input response. סתם סוללה רגילה, בלי הלם. לא, סוללה זה לא הלם. סוללה זה לא הלם, סוללה זה מדרגה. אז תשאל אותי, רגע, אז איך עושים מקור שהוא הלם? רגע, אז איך עושים מקור שהוא הלם? אין כזה, זה מתמטי. אין, אי אפשר אלה ממש. אפשר קרוב לזה, אבל לא ממש. אוקיי, אז... אתה יכול להסביר את ה-KVL עוד פעם? את ה-KVL? כן, ה-KVL זה פשוט. VR ועוד VL ועוד VC שווה למקור. המקור זה 12 דלתה T. לא הבנתי את הכפל ה... מה לא הבנת במקור? המקור הוא VC, אז גם VC... לא, המקור הוא לא VC, המקור הוא 12 כפול דלתה T. דלתה של T. אז מי זה VC? VC זה מתח הקבל. זה, VC. מתח הקבל. אוקיי, לא, אני התבלבלתי. כן, בשלב הזה, מכיוון שאנחנו לומדים על הלם, אז כולם נוטים להיות בהלם, ומבלבלים את כל הדברים החדשים שלמדנו, וזה רגיל. משה? כן. איך שוב הכל מתאפס, אני לא מצליח להבין? לא שמעתי, דיברת חלש מדי. איך הכל מתאפס, אני לא מצליח להבין עדיין. איך מה מתאפס? הנגזרת והאינטגרל של ה-VC. זה, למה האינטגרל הזה מתאפס, ולמה האינטגרל הזה מתאפס? זאת הייתה השאלה. בדיוק, בדיוק. תגיד לי, דלתה T בין 0 מינוס ל-0 פלוס, כמה הוא? אפס. אז אפס כפול מספר סופי שהוא VC נותן? אפס. עכשיו, מה עשתה פה הפונקציה הזאת? זאת פונקציה מדרגה, נכון? זאת פונקציה שקפצה, אבל היא קפצה בערך סופי. היא לא השתוללה לאינסוף. המדרגה היא קופצת לערך סופי. אז אני שואל אותך, ערך סופי של מדרגה כפול, עוד פעם, דלתה T שווה לאפס? אפס. שווה לאפס. היחידי שאי אפשר להגיד את זה עליו, זה על האלם, כי האלם קופץ לאינסוף. אז אתה לא יודע כמה זה יהיה, ולכן אותו אנחנו פותרים. ואז מקבלים את מה שבעצם ההלם גרם לנו במערכת. טוב, בואו נתקדם. אם ככה,
מה אנחנו יכולים להגיד? עכשיו אם אנחנו מחפשים את התגובה להלם, אנחנו יכולים להגיד שבאופן כללי התגובה להלם היא תהיה בצורה הכללית ביותר, VC של T, היא תהיה שווה, זה תגובה להלם, שזה גם zero state response, זאת אומרת בלי המקור, היא תהיה שווה באופן כללי לאיזשהו K0 ועוד K1 כפול E בגובה מינוס 3T כפול קוסינוס 4T ועוד K2 כפול E בגובה מינוס 3T סינוס 4T. זה באופן כללי. אבל, ועכשיו עם זה אנחנו צריכים לפתור. אני שואל אתכם למה יהיה שווה K0? זה בעצם אותה שאלה של קודם, כמו שעשינו בסדר ראשון, אותה שאלה של קודם, שיש לנו עכשיו תנאי התחלה על הקבל. זהו, זה מעגל RLC טורי, עם תנאי התחלה על הקבל, תנאי התחלה על הסליל שווה לאפס, הזרם שווה לאפס, צריך לפתור, מפה זה פתרון רגיל, אני פשוט עושה אותו. כמה שווה K0? אפס. זה ברור, K0 שווה לאפס. אם אני מנסה למצוא עכשיו את שני האחרים, אז אני אציב את הזמן T שווה לאפס, VC של אפס, למה הוא יהיה שווה? נציב כאן אפס, מה נקבל? K1. K1. רגע, אנחנו רוצים להציב את מי? רגע. כן, K1. סטארבר. כן. נו, הוא לא כותב לי. איזה מסה. יופי. K1, אם אני מציב 0, אז אנחנו רואים שאנחנו הורגים את, את K1. K1 שווה, יצא פה ל-0. גם אצלי יצא ככה, למה זה נראה לי מוזר? K1 ועוד... מינוס 4. כן, לא, K1 שווה ל-0. כי... כי התנאי התחלה שווה ל-0. בסדר? כי התנאי התחלה שווה ל-0. צריך להסביר את זה? נראה לי שלא. פשוט להציב פה, להציב כאן, T שווה ל-0. אז זה ברור ש-K0 שווה ל-0. K1 גם כן חייב להיות שווה ל-0, כי אם אתה מציב 0 אז הסינוס הורג את K2, אתה לא יודע אותו, כאילו K2 כפול 0, ו-K1 כפול 1, וכל זה צריך להיות שווה ל-0, אז זה יצא שהוא שווה ל-0. הלאה, איך אנחנו ממשיכים? עכשיו אנחנו מסתכלים על הנגזרת. אם מציבים 0 אז VC שווה מינוס 4, לא 1. אבל אנחנו לוקחים, שוב, zero state response. את ההתייחסות לתנאי ההתחלה אנחנו נראה אחר כך, אנחנו נוסיף אותה בנפרד. אנחנו מתייחסים עכשיו כאילו יש לנו zero state response. זה בגלל זה. הבנתי, כי פה זה complete response. אוקיי, כן, כן. אז עכשיו מה נשאר לנו? VC tag. VC tag, שהוא לא שווה לאפס, הוא שווה ל-300. אז בואו נגזור את זה. אם גוזרים את זה ומציבים אפס, מה נקבל? גוזרים וציבים T שווה ל-0, מה אנחנו מקבלים? אז זה K2, צריך לגזור רק את האיבר של ה-K2, כן? K2 כפול מינוס 3 כפול 1 כפול 0, מסכימים? ועוד E בחזקת 0 כפול 4 כפול קוסינוס 0. מה יצאנו? 4K2. 4K2 גם לי יצא ככה? כן, 4K2. ומה הוא צריך להיות שווה? 300. שווה ל-300. אז 4K2 שווה 300. מכאן מה שווה K2? 150. לא.
75. אז למה שווה התגובה להלם בלבד? VC של T תגובה להלם. למה תבאת את זה ל-300? פה. לא, למה יש לבאת אותו? משם זה הנגזרת, פה אנחנו מדברים על הנגזרת. גם פה אני מדבר על הנגזרת, הנה, הנגזרת. איפה? אני לא רואה איפה אתה מצביע. הנה, העיגול שעשיתי. ראית אותו? אני לוקח את הנגזרת, הנגזרת של הפתרון, גוזר ומציב T שווה ל-0. ואז יוצא לי 4K2. ואת זה אני משווה ל-300. אני שווה 75. כן, אז מה יוצא? תגיד 75 כפול E במינוס 3T סינוס 4T. 3T סינוס 4T. יפה. עכשיו תזכרו את זה ואני עובר שקף אחורה. צריך ללכת הרבה אחורה. הנה. מה יצא לנו כאן? אתם רואים? ה-H של T 75, היא בגובה מינוס 3T, סינוס 4T. כלומר, בשתי השיטות יצא לנו אותו דבר. התגובה להלם יצאה אותו דבר. עכשיו, בשביל להגיע לתגובה מלאה, צריך בדיוק אותו דבר כמו קודם, אני לא עושה את זה עוד פעם, כי זה ממש אותו דבר, להוסיף את ה-Zero State Response, כלומר, סליחה, את ה-Zero Input Response, להתייחס לזה שתנאי ההתחלה שלי הם לא אפס, אלא נתונים, מחבר את שניהם ומקבל כמובן את התוצאה המלאה שכתובה לנו פה למעלה. זהו, עד כאן התרגיל הזה. שאלות על התרגיל הזה לפני שעוברים לתרגיל הבא. משה, למה K0 שווה 0? למה K0 שווה 0? מה יהיה VC פה באינסוף? שאתה מסתכל על המעגל. 0. זהו. עניתה. בסדר? אתה מסתכל, הייתי צריך לכתוב פה, בוא נבדוק זמן T הולך לאינסוף. שואל אתכם, למה שווה המתח הקבל ב-T הולך לאינסוף? ככה הייתי מוביל אותך לזה, ואתה היית אומר לי בסוף, כ-0 שווה ל-0. בסדר? אני רק אומר עוד 25 דקות וחצי. שזה אומר מה? שעוד 25 דקות אני, רק מטרה. שעבר לנו הזמן, אתה אומר. יש עוד זמן, מה? עוד חצי שעה כמעט. נו, זה לא הרבה. אחרי יש עוד זמן. כן, כן, לא, אתה... בגדול אנחנו... לא הבנתי, אתה אומר שאני רץ מהר היום? לא חס וחלילה, אתה תמיד אומר שלא מטרים לך. יפה. טוב. דוגמה נוספת, אני רוצה לתת עוד שתי דוגמאות, אני מקווה שבאמת נספיק אותן. דוגמה נוספת, זאת היא לא כתובה בכלל, אני כותב לכם אותה ככה, הכל קומפלט. הדוגמה הזאת עוסקת במקור שהוא אקספוננט. למה מקור אקספוננט? עד עכשיו התעסקנו במקור, אולי נצייר את המעגל ואז אני אכתוב על המקור. בואו נתחיל לצייר את המעגל. הנה, יש לי פה מקור זרם. כאן יש מתג. ואחרי המתג יש, כאן יש קבל. ואז סליל, ואז נגד, ואחרי זה עוד מתג, ואז מקור DC דווקא. זה 10 וולט, המתג הזה בזמן T שווה ל-0 נפתח, וזה 3 אום, זה 1 הנרי, זה 0.5 פרד, והמתג הזה נסגר ב-T שווה ל-0. עד כאן זה שאלה דומה לשאלות הקודמות, ואנחנו פה בתור מקור לקחנו פעם מדרגה, כלומר מקור שחיברת והוא מתחיל לעבוד, לקחנו הלם, היה גם מצב של 0, עכשיו אנחנו לוקחים מקור מסוג חדש שהוא 2 כפול E בגובה מינוס מינוס כמה? מינוס 3T. זה מה שהמקור מכניס. 2 כפול E בגובה מינוס 3T. למה?
כי אנחנו מבינים, אנחנו יודעים שפונקציית האקספוננט אפשר להרכיב ממנה המון המון דברים. אם אנחנו נלמד איך מטפלים בפונקציית אקספוננט, בעצם בסופר פוזיציה טיפלנו בהכל. אפשר להגיד גם את זה ככה. פה השאלה היא למצוא את הזרם IL. זאת השאלה. אז במה, שוב, במה שונה השאלה הזאת משאלות קודמות? היא שונה בזה שאנחנו מכניסים סוג של מקור שעוד לא הכנסנו. זה מערכת סדר שני, עם תנאי ההתחלה שעוד לא חישבנו, שהמקור הוא לא הלם, אלא סוג של אקספוננט שכזה עוד לא ראינו. מוכנים? כן. יאללה. אז פעולה ראשונה, בוא נמצא את תנאי ההתחלה. כן? אז בזמן T קטן מ-0, המתג הימני הוא ב-on, המתג השמאלי הוא ב-off. המקור DC עובד ויוצר לנו תנאי התחלה. מה תנאי התחלה שהוא יוצר? מה יהיה הזרם בסליל? 10 וולט. 10 וולט על מי? בסליל הזרם 0, אבל במתח 10. נכון, אז בוא נרשום את זה. VC 0 מינוס שווה 10 וולט, ו-IL ב-0 מינוס שווה ל-0 אמפר. מה הייתה השאלה עוד פעם? זה 10 וולט כי הוא מקביל למקום מתח? כן, ברגע שהמתג נמצא ככה מלא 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 זמן, הסליל הופך אמרנו לקצר, והקבל הופך לנתק, ובעצם הוא מחובר על המקור. אוקיי, יפה. במקרה שלנו, המתחים האלה, אם אנחנו עושים את המיתוג, מכיוון שאין לנו פה עלמים, אז מה יהיה VC ב-0 פלוס? כמה? 10. גם 10. למה? כי? אין קפיצות מתח בקבל. כי הוא רציף. נכון. IL ב-0 פלוס לעומתו? יתחיל לגדול. גם הוא רציף. בפלוס רציף. גם הוא רציף. יפה. עכשיו בואו נתחיל ב-KCL. בואו נתחיל ב-KCL. KCL שלנו אומר ככה, מקור הזרם 2E בחזקת מינוס 3T שווה לזרם שילך לזרם הקבל, ל-IC של T, ועוד IL. כן, כמובן IC זה ככה, ו-IL זה ככה. מסכימים? או שפה זה כבר T גדול מ-0, נכון? בוודאי. לא, האמת זה... כן, כן, אתה צודק, זה מ-T גדול מ-0. לפני זה זה לא מעניין. גם גדול וגם שווה. זה בסדר? כן. יופי. בואו נכתוב גם KV. כיוון של ה-N שרירותי כמובן. הכיוונים בוודאי שרירותיים, כן, אבל ברגע שהגדרתי את המתח על הקבל בתור פלוס 10 וולט, אז כבר הגדרתי גם את כיוון הזרם של הקבל. על הסליל, בין כובע חוזה היה 0, יכולתי לבחור זרם לשני הכיוונים, אבל זה הגיוני לבחור ככה. KVL, בוא נרשום KVL, מתח הקבל VC של T, שווה ל-VL ועוד VR. זה גם אתם מסכימים אני מניח, נכון? אז זה שווה ל-VL ועוד שלוש פעמים IL. את פה מסכימים? כן. בואו נציב פה קצת, נציב בתוך ה-KCL את הדברים. כן, נציב את זה בתוך ה-KCL ומה אנחנו נקבל? נרשום את זה, נציב ב-KCL ואנחנו נקבל ככה 2E בחזקת מינוס 3T זה מצד שמאל שווה אז יש לנו את רגע, אולי אני הייתי צריך שלא תשאלו אותי שאלות, אני אזכיר לכם את מה שאתם יודעים ש-IC למה שווה? CVC דוט CVC טאג ומה עוד רציתי? ו-VL למה שווה?
אל תג. אז אנחנו גם בשני אלה נשתמש, ואנחנו נקבל ככה, שהאיבר הראשון פה ב-KCL, IC, כן, הוא שווה ל-CVC tag, אז צריך לגזור את כל זה, ולהכפיל ב-C. אז יש לנו C, כפול VL, ועוד שלושה IL. וכל זה צריך לגזור. מסכימים? זה C, VC tag. ועוד. ועוד מה? ועוד IL. בסדר? אז צריך להסביר את ההצבה הזאת, או שבלענו את זה? מקווה שבלענו, יפה. אז כל זה אפשר להגיד גם שהוא שווה ל... בואו נראה, במקום IL, איפה הוא IL? זה... לא, אני רוצה, למה אני שואף להגיע? כן, אני שואף להגיע ל-IL'ים. כן, אני שואף להגיע למשוואה ב-IL. אז במקום VL, אתה צודק. במקום VL אני מציב AL, IL tag. בסדר? אז יש לי L שיצא החוצה, אני אקבל LC. אולי, אתה יודע, נעשה את זה שלב שלב. כדי שלא יהיה יותר מדי שאלות. במקום VL אני כותב L, IL tag. ועוד שלושה IL. tag, כל זה ועוד IL, וקיבלתי משוואה רק עם IL. על מה זה היה? L? מה? זה. כן. וקיבלתי משוואה רק עם IL. יפה. אז, אבל בואו נשלים אותה גם, אז נקבל שיש לנו פה LC, IL תגיים, ועוד 3C, IL tag ועוד IL. משה, ה-L, מאיפה הוא? יש L רק באחד מהם. אז זרם בהנהגת שווה לזרם בסטיל. לא, לא הבנתי את השאלה. איפה השאלה? על איזה שורה? L, IL tag פלוס 3 IL, כל זה בטאג. כן, קל, נכון. נו, אז L כפול C, נותן L, C, IL תגיים. כן, כן, בסדר. אני חשבתי ששמת L בשניהם. לא, לא שמתי L בשניהם. אתה מאשים אותי בדברים שלא עשיתי. חלילה. אוקיי. טוב, אז בואו נכתוב, נעביר את השורה הזאת, את הכל לצד שני, ונכתוב אותו בצורה קצת יותר קנונית, ונכתוב, אז נכתוב את זה. ופרטי. לא שמעתי את השאלה. הומוגני ופרטי, אני אומר פתאום. כן, כן, נצטרך גם להגיע לזה. אז אפשר לכתוב ככה, IL תגיים, אני מחלק בעצם ב-LC, ועוד, מה יש לי פה? 3 חלקי L זה יוצא, IL tag, ועוד, מה יש לי כאן? 1 חלקי LC, IL, שווה, בצד שני יש לי 2 לחלק ל-LC, כפול E בחזקת מינוס 3T. זה בעצם המשוואה שקיבלנו מצד שמאל. יפה. עכשיו אותה צריך לפתור. אז איך אנחנו פותרים? הנה, פה ממש רואים את מה שאמרתי קודם. פה רואים משוואה דיפרנציאלית מסדר שני ששווה לאקספוננט. בעבר ראינו ששווה לאפס, ראינו שווה לקבוע, זה המדרגה, אחר כך ראינו שווה להלם, עכשיו אנחנו רואים שווה לאקספוננט, בהמשך נראה גם שווה לסינוס, שווה לעוד כל מיני דברים. הפתרון הפרטי יהיה אקספוננט. בדיוק, הפעם הפתרון הפרטי יהיה אקספוננט. אנחנו מתחילים את הפתרון ההומוגני, כלומר אומרים שווה לאפס. הומוגני. למה אנחנו עושים את זה? כי אנחנו צריכים למצוא את האסים, מה שפעם קודמת היה לנו על המוכן. אז בשביל למצוא את זה, אנחנו, אם אנחנו אומרים את ההומוגני, ישר אנחנו מקבלים S בריבוע ועוד 3 חלקי L S ועוד 1, ועוד, סליחה, 1 חלקי L C שווה ל-0. אם נציף פה מספרים, אז ה-L שווה 1, ה-C שווה איזה מספר. בקיצור, אני מדלק פה את השורה של הצבת המספרים ויוצא לנו
S 1 פסיק 2 יוצא שהם שווים לכמה יצא לי? מינוס 1 פסיק מינוס 2. זה ה-10. כלומר, איך הפתרון הזה נראה באופן כללי? IL של T הוא שווה, עכשיו נכתוב את הפתרון ההומוגני. הפתרון ההומוגני אומר איזשהו A כפול E בחזקת מינוס 1 כפול T ועוד איזשהו B שאני לא יודע אותו, אני הפעם לא כותב אותם 0, 1 וזה כמו שכתבתי אז, לא יודע למה, בעצם אולי היה אפשר היה E בחזקת מינוס 2T, ועוד חסר לנו ביטוי של הפתרון הפרטי. אז בואו נכתוב בשביל הפתרון הפרטי, אני כותב K, אבל מה הפתרון הפרטי? בדרך כלל הייתי קורא לזה K0, אבל למה זה היה K0? בגלל שהמקור היה קבוע, זה היה במדרגות, אבל עכשיו המקור לא קבוע, אז מה אני בעצם צריך לעשות? אני צריך להכפיל פה בפונקציה של המקור, E בחזקת מינוס 3T. עוד פעם, זה קטע שהוא קפיצת מדרגה בהבנה. אני חוזר את זה שוב. מה עשינו? מה היה לנו הפתרון הכללי למערכת סדר שני עד עכשיו? כתבנו K0 ועוד K1 כפול E בחזקת S1T ועוד K2 כפול E בחזקת S2T. החלק השני נשאר, יש לנו את ה-A ו-B, זה כמו K1, K2. אבל ה-K0, מי הוא היה בעצם? הוא היה בעבור מקרה של קבוע, שהמקור היה קבוע, היה איזה מדרגה, הדלקנו איזה מתג, הייתה סוללה שנפתחה. בעצם לא שמנו לב, אבל המקור היה קבוע, ולכן גם הפתרון הפרטי, הצורה שלו, הפונקציונליות שלו, הייתה קבוע, והקבוע הזה היה K0. מה קורה במקרה הזה? במקרה הזה אנחנו עדיין לוקחים איזשהו K בשבילו, אבל אנחנו לא מכפילים בפונקציה של קבוע, אנחנו מכפילים בפונקציה שהיא המקור, והמקור זה E בחזקת מינוס 3T, זה המקור. מינוס 3T, זה המקור. זה לא משנה כבר, זה יבלה בתוך הקבוע. כי ה-2 זה רק איזשהו קבוע שמכפיל את הפונקציה, כן? אז אתה צודק שאם הייתי שם פה 2, אז היה יוצא לי K אחר, זה לא משנה. אז זה בעצם המצב. אז אנחנו יכולים להגיד ככה, החלק הזה של הפתרון תומך בפתרון ההומוגני, והחלק הזה של הפתרון תומך בפרטי. זה בעצם מה שיצא לנו. אז עכשיו אנחנו רוצים למצוא את K. את A ו-B מצאנו? עוד לא. אז מתי אני מוצא את A ו-B? אחר כך. בסדר. בוא נתחיל בלמצוא את K. איך אני מוצא את K? עכשיו באופן עקרוני זה אותה שיטה. צריך לקחת את הפתרון ולהציב אותו במשוואה. אבל אנחנו יכולים לעשות את זה לפי הפרטי וההומוגני. אז אני מראה עכשיו שאנחנו פותרים את זה לפי הפרטי. כלומר, אני לוקח רק את החלק של הפרטי, את החלק מהפתרון של הפרטי, ומכניס אותו למשוואה. למה זה? אני יודע שאם אני אקח את הפתרון ההומוגני ואכניס אותו למשוואה, אז זה חייב לצאת שווה לאפס, כתבנו את זה פה. אם אני לוקח רק את ההומוגני ומשווה לאפס, אז עכשיו אני לוקח רק את הפרטי כדי שייתן לי את זה. אז בואו נעשה את זה, אני לוקח שוב את החלק של הפרטי, מכניס אותו למשוואה הזאת. המשוואה הזאת, ובואו נראה מה יוצא. אז כן, גוזר אותו פעמיים, מה אני מקבל? 9 K E במינוס 3T. K כפול E בחזקת מינוס 3T נגזרת שנייה ועוד 9 שלוש, עוד לא גזרתי, 3 חלקי אל, כדי שכולם יהיו איתי, אני כותב את זה בקצת יתר פירוט מדי. K, E בחזקת מינוס 3, T, נגזרת ראשונה, ועוד 1 חלקי אל C, כפול K, לא יודע למה, הוא לא כותב, הוא בקושי אני רואה, אתם רואים טוב? אצלי זה נתקע. נגמר הדיו, בדיוק. אני אנסה עוד פעם. LC
הנה, הנה, התחיל עם השטויות שלו. טוב. אולי אני צריך עכשיו להפסקה עד שזה יסתדר. לא, אני אנסה את הטריק של כתיבה באנוטיישן. בוא נראה. יאללה, נכתוב עם זה. אז אחד חלקי, מה אמרנו? LC. הוא כותב הרבה יותר יפה זה, לפי דעתי אני צריך לכתוב עם זה כל הזמן. 1 חלקי LC כפול K, E בחזקת מינוס 3T. וכל זה צריך להיות שווה למה? 2 לחלק ל-LC כפול E בחזקת מינוס 3T. יפה, אז מה עכשיו? עכשיו עושים את מה שאמרתם. פה אנחנו נקבל פלוס 9K. לא משאירים את השתיים מהמקור, רשום את השתיים ולא הצבנו אותו בתרגיל. למה לא הצבנו אותו בתרגיל? הנה הוא, הצבנו אותו, הנה זה השתיים הזה. זה השתיים הזה, שהיפרון מראה עליו. אז בעצם איזה שתיים, איזה E במינוס 3T אני מציב עם ה-K, הוא לא קשור למקור של השתיים E במינוס 3T? הוא כן קשור, שוב, זה חלק מהפתרון כבר, זה לא חלק מהמקור. במקור יש לי איזה קבוע שמכפיל את הפונקציה E בחזקת מינוס 3T. בסדר? חושב שכן. טוב, אז יש לנו 9K, 9 יצא פה פעמיים מהנגזרת, ועוד, מהעבר הזה מה יוצא לנו? פעם אחת, מינוס 3, אז גם כן יוצא, אז יוצא מינוס 9 חלקי L, כפול K. אויש, רגע, איך מוחקים פה? אני לא זוכר איך מוחקים, אולי עם זה? לא, זה מקשקש, אני לא יודע איך מוחקים. אתה החליף מעט למוחק. אוי אוי אוי, אני לא זוכר איך עושים את זה. הנה פה, מוחק, נמחק את הקשקושים, זה וזה וזה וזה. כן, אז נחזור חזרה לכותב. אני צריך להיזהר לא לטעות. שמה אני כבר יודע איך למחוק. אז מה יש לנו כאן? ועוד. מינוס 3 כפול 3, אז זה בעצם מינוס 9 לחלק ל-L, L זה 1, אז זה מינוס 9K. כן, מינוס 9K. ועוד, מה יש לנו פה? זה איך שזה, זה... K חלקי C, זה C זה חצי, אז זה 2K, ועוד 2K. וכל זה צריך להיות שווה ל-2 לחלק ל-1, לחלק לחצי, שווה ל-4. ואת כמובן, E בחזקת מינוס 3T, צמצמנו. מכאן מה יצא? ש-K שווה... כמה יצא לכם? K שווה 2. כן, גם לי יצא. K שווה 2. יפה. מה עוד נשאר לנו למצוא? את A ו-B. בוא נמצא את A ו-B. אז בוא נציב עכשיו מציאת A פסיק B. אז אנחנו אומרים ככה. I ב-0, הזרם ב-0, אנחנו יודעים את התנאי התחלה. כן? אז בוא נציב בזרם. איפה היה לנו פה? אנחנו יכולים להציב כאן T שווה ל-0, מה נקבל? A פלוס B פלוס 2. A פלוס B פלוס 2, והוא צריך להיות שווה לזרם ההתחלתי, שכמה הוא היה? 0. 0. זאתי משוואה מספר 1. עכשיו אנחנו צריכים את משוואה מספר 2. משוואה מספר 2 תצא לנו מזה, VL. VL שווה ל-VC. כתבנו את זה, למה אני כותב את זה עוד פעם? זה למעלה, טוב, לא חשוב, VC פחות 3IL, כן? זה מתוך המשוואה הזאת, איפה שהיפרון מראה עכשיו, כן? VC שווה ל-VL פלוס 3IL, אז זאת המשוואה הזאת, ומתוך המשוואה הזאת אנחנו יכולים לכתוב ש-L, L, I tag, שווה ל-VC פחות 3IL, וזה שווה, מכאן אנחנו יכולים למצוא את הערך ל-LI tag, אז כמה זה יהיה? VC כמה שווה בהתחלה?
מדברים על זמן 0, נכון? כן, כן. 10 פחות 0. 10 פחות 0. מכאן אנחנו יכולים להגיד ש-IL tag בזמן 0 שווה 10 חלקי L, שזה 10. עד פה טוב? למה חלקי L, משה? חלקי L, כי פה יש L. בסדר? ה-VC שווה ל-10, מחלק ב-L, ומקבל IL tag שווה ל-10 לחלק ל-1, שזה שווה ל-10. יפה. איך זה שינה לנו את הפתרון, חוץ מזה שלא נכנסנו קבוע, נכנסנו אקספוננט, איך זה שינה את הפתרון? זה שהמקור את הוא... שיטת הפתרון? בעצם לא, שיטת הפתרון היא לא השתנתה בצורה דרסטית. זה דומה למה שעשינו. רק פשוט המקור עכשיו הוא אקספוננציאלי, ואת זה עוד לא ראינו. זה החידוש בשאלה הזאת. אוקיי, עכשיו אנחנו לוקחים את ה... את מה? את אותו, את מצד הפתרון, נסתכל על זה. IL tag, IL tag מצד הפתרון. למה הוא שווה? בזמן 0. הנה, זה הפתרון שלנו. בוא נגזור אותו ונציב T שווה ל-0. מה נקבל? מינוס A. נו, תקריאו. מינוס A. נו? מינוס 2b מינוס 2b ופה מינוס 3 כפול 2 יפה. אז זאת היא משוואה מספר 2. כאן הייתה לנו את משוואה מספר 1 וזאת היא משוואה מספר 2. זה לא אמרנו, רגע שווה ל-10. כן, בדיוק, זה צריך להיות שווה ל-10, ואז זה משוואה מספר 2. אני הולך רגע למוחק. כתבתי משוואה מספר 2 מוקדם. מאיפה הגיע משוואה מספר 2? עוד פעם את השאלה? מאיפה הגיע משוואה מספר 2? לקחנו את הפתרון, גזרנו אותו, והשווינו ל-0, כמו תמיד. זה שווה ל-10, אז זאת משוואה מספר 2. אם אנחנו מחברים את 1 פלוס 2, כן, זה שתי משוואות פשוטות בשני נעלמים, אני אומר לכם את התוצאה, ומכיוון שאנחנו כבר מגיעים להפסקה, אז יוצא ש-A שווה 12, ו-B יוצא מינוס 14. מכאן אנחנו כבר רואים את הפתרון כולו, זה אמרנו מינוס 14, וזה יוצא 12, וזה הפתרון כולו. והנה הגענו להפסקה, אז אני אגיד לכם, הפסקה נעימה, תאכלו יופי של טוסטים, ואנחנו ניפגש בחצי השני.